והנה משהו לאלה מכם שמתכננים חתונה בקרוב. מה זה קרוב? ממש בקרוב. אתם יודעים בוודאי שהאירוע הזה יכול להגיע להוצאה כלכלית גדולה מאוד, אז הנה יש לנו פתרון איך להוזיל עלויות, אולי אפילו לצאת ברווח. אנחנו אומרים שלום לעודד תלמור, מנכ"ל גן אירועים ערוגות בושם. שלום לך. בוקר טוב. תשמע, אנחנו מדברים על חתונה בדקה ה-90. אני חשבתי שהתחתנתי בדקה ה-90, חודש וחצי ארגנתי חתונה. זה די מהר. זה יפה, זה דקה 90. לגמרי, על זה בדיוק אנחנו רוצים לדבר. אבל השיא שלך הוא שבועיים. שנה שעברה חיתנתי זוג, שבועיים לפני האירוע פגשתי אותם והיה להם אירוע. אני מבטיח לך שהאורחים הגיעו, לא היה להם שום מושג מתי סגרו את האירוע. והיה להם אירוע יפה, בדיוק כמו אירוע שסגרו לפני שנה. יש יתרון כלכלי מאוד גדול בלתכנן את החתונה בדקה 90. תשמע, זה לא סוד שיש היום הרבה גנים ונפתחים גנים ויש תחרות ויש מחאה חברתית וזוגות רוצים לחסוך, ואתה עדיין שומע זוגות באים, אני רוצה יום חמישי ביוני. נכון. בסדר, יש 4 כאלה, מה לעשות? כן. אם רוצים באמת לעשות חתונה כלכלית ועדיין לא להתפשר על מקום, זה הפתרון האידיאלי. תבואו למקום, תגידו, איך אני יכול לעזור לך על מנת שאתה תעזור לי, וזה עובד מצוין, והשנה אני יכול להגיד, יש הרבה יותר ביקוש לחתונות בהתראה של חודש, חודש וחצי, חודשיים, אנחנו ממש בשיא המחירות עכשיו. תראה, הבעיה שאני מניח שהקלות בבית שחושבות עכשיו אומרות, יאללה, אתה יודע מה? היום בעלי חוזר מהעבודה, אני תופסת אותו ואנחנו מתחתנים. אבל הבעיה שהיא אומרת לעצמה, תראה, עד שאני אמצא לעצמי רק סמלה וענייני האיפור וכאלה, איך אני עכשיו אדאג שיהיה לי די-ג'יי וצלם וטעימות מניסיון הכל אפשרי. פה אנחנו באים לעזרה. רק לא צריך לבוא עם רשימת המכולת של must have. ולהיות עם ראש פתוח. בכל דבר יש התפשרות. חשוב לבחור מקום שיכול לייעץ, לעזור ולהפיק את האירוע. מקום שיכול לחבר מהר מאוד די-ג'יי, צלם, באמת להשאיר את הקלה להתעסק עם סמלה. כמובן שכל קלה, וזה בדרך כלל מה שמפיל את העסקאות האלה, כל קלה, גם אם היא שוקלת 40 קילו, היא חושבת שהיא צריכה לרדת עוד 10, וגם פה היינו נורא... זאת דרך אגב הסיבה שלקח לי חודש וחצי ולא שבועיים. כן, אז גם פה היינו נורא יצירתיים. יפה. אנחנו אפילו מחברים את הקלה עם דיאטנית קלינית או תזונאית, שתעשה לה דיאטה לחודש הזה, ותיכנס לסמלה, אבל זה אפשרי, באמת שזה אפשרי. וחבל, הרבה זוגות מפספסים. יש גם איזושהי בעיה תודעתית, לפעמים אומרים, המקום הזה בטח יקר, והוא בטח... תיכנסו בלי פחד, ותגידו, אנחנו נכונים להתחתן בחודש, חודש וחצי הקרובים, איך אפשר לעזור? בעצם השיטה הזאת גם, אנחנו הולכים על מה שנקרא one stop shop. אנחנו לא באים אליך ואומרים לך, אוקיי, אני רוצה ממך את הגן, ואני הולך להביא מבחוץ תקליטן וקטרינג. אלא, אני עוצר אצלך ואתה אומר לי, אני מסדר אותך כבר את כל החבילה. לגמרי. זה בדיוק התשובה, ועל זה אנחנו מדברים. כי אם באמת תתחיל להפיק ותתחיל, עכשיו אני אפגוש 4 די-ג'יים ו4 צלמים, זה לא ייגמר בחודש וחצי. אתה יכול יום אחרי הסגירה ללכת להדפיס הזמנות, יומיים אחרי כבר יהיה לך די-ג'יי וצלם ומעצבת וכל מה שצריך, ובאמת להתעסק באיך אני אתלבש וטבעות ורב, שזה גם אפשר לפתור מהר מאוד. תשמע, יש סטיגמה, אין מה לעשות, מי שסוגר דקה 90 זה או קלה בהיריון או כל מיני שטויות. זה באמת נישה שזוגות שרוצים טיפה יותר להיות כלכליים. אני מסתכל היום באמת על המצב בשוק. אנחנו מדברים על חתונות חורף ועל חתונות בדקה ה-90, ואני אומר לכם, אני מסתכל על זה, באמת, זה חוכמה שיש רק למי שכבר עשה את זה, נכון? איזו הוצאה כלכלית זאת. חבר'ה, תעשו, אם אתם יכולים לחסוך במקומות האלה, תחסכו. אמיתי, אתמול בערב, 4 זוגות בערוגות בושם סגרו אירוע לבין חודש לחודשיים. ותאמין לי, כולם זוגות כמוני, כמוך, איכותיים, טיפה יותר כלכליים, בדרך כלל מכירים אחד את השני יותר טוב, יותר זמן ביחד. תאמין לי, זה גם, בוא נודה שזה גם חוסך הרבה כאב ראש בבית. כי ככל שאתה מתעסק בזה יותר, ככה מריבות, הורים, התקופה הזו היא מלחיצה, בוא נקצר אותה. אני בחודש וחצי אלוהים ישמור מה היה לי. עם ריבוי ההורים. אפשר גם את ההיריון לקצר. כן. הלוואי והיה אפשר, את זה אי אפשר. אבל בואו תראו אותנו, ובאמת אנחנו מבטיחים לעזור. טוב. מחכים לכם. מזל טוב. תודה רבה.